מה הדין היום? אני אגיד את זה במילה אחת בקצרה. מה הדין היום כאשר יש ילד מאומץ? שעל פי החוק, הילד הזה יורש את הוריו המאמצים. להורים האלה יש עוד ילדים. האם הילד הזה, שהוא שומר תורה ומצוות, צריך לוותר על הירושה שלו? המאומץ. הילד המאומץ. למה החוק מכריח אותך להוריש למישהו? החוק אומר, אתה מוריש למישהו שאתה כותב הצבא. כמובן שאין צבא. האם הילד הזה, אחרי הפטירה של ההורים המאמצים, צריך לוותר, אם הוא יהודי שומר תורה ומצוות, ורוצה לקיים את התורה, הוא צריך לוותר על החלק שלו, כדי שהצוואה תתקיים כמו שצריך. אני רוצה קודם כל להתייחס לכללות עניין הירושה. בתורה כתוב שדווקא הבן יורש ולא הבת, במקום הבן. כשאין בן, הבת יורשת. בעולם החוק הוא אחר, שהבת יורשת כמו הבן. השאלה הנשאלת, מה קורה כאשר זה החוק? האם אני יכול להגיד דינה דמלכותא דינה לעניין זה? זה החוק. בוא לא נתייחס לארץ ישראל שיש מחלוקת האם יש פה דינה דמלכותא או לא, בוא נתייחס לחוץ לארץ. בחוץ לארץ ככה זה החוק. האם אני יכול לבוא ולהגיד שיהודי שומר תורה ומצוות אפילו שלא כתב צוואה, מכיוון שהוא ידע שזה החוק, הוא מחויב בדינה דמלכותא, והבנות שלו יכולות לקבל את החלק שלהם בלי שום בעיה. אז התשובה לשאלה הזאת היא קודם כל, הרשב"א בתשובה כותב שאם אנחנו נתחיל ככה, אנחנו יכולים לסגור את כל התורה. כי כל פעם שהגויים יעשו איזשהו חוק, אז אנחנו נצטרך לבטל את החוק שלהם, בגלל שזה הפך להיות דינא דמלכותא, וכל התורה שלנו תשתנה בהתאם לדינא דמלכותא שלהם, הוא לא מקבל את הגישה הזאת. יש דעת יחיד, יש אחיעזר, שהוא פסק שאף על פי שהדינא דמלכותא לא מחייב אותנו, אבל אנחנו מצווה עלינו לעשות צוואה שאדם עשה שלא על פי תורה, אנחנו מצווה עלינו ליישם את הצוואה שלו. מצווה עלינו לקיים את מה שהוא רצה, לא רק מצווה לקיים דברי המת, אלא גם מצד זה שכשהוא כתב את הצוואה, הוא כאילו עשה קניין על הנושא הזה. אני לא מדבר כעת על האחיעזר, כי הדעה שלו יחסית לא רלוונטית כל כך. מה? הוא אחרון. הוא אחרון, זה הרב של וילנה, כן. רבי חיים עוזר ברודזינסקי, הוא היה רב בוילנה בזמנו של החפץ חיים. הדעה שהיא הכי דעת יחיד, לא הבנתי אותה, זה הדעה של הרב פיינשטיין, זה שהוא טוען שיש דינא דמלכותא גם נגד התורה, אבל הוא לא מזכיר בדיון שלו את הרשב"א, והוא לא מזכיר את זה שהרמ"א פסק להלכה שאין דינא דמלכותא בענייני ירושות, וכולם, כמו שאומרים, יצאו נגד השיטה שלו, ובתי הדין לא פוסקים כמותו, אז הוא נשאר כדעת יחיד. מה שאני רציתי להביא בפניכם זה בסך הכל מילה אחת. הרב מנשה קליין, עליו השלום, בעל המשנה הלכות, היה ביחידות אצל הרבי לפני, אני חושב בתשמ"ג זה היה. והוא התחיל לספר לרבי שיש בעיה גדולה, שיש ילדים מאומצים, ואחר כך הם לוקחים ירושה, והם מוציאים את הירושה מאחרים, ולמרבה התדהמה, הרבי אמר לו שאני חושב שזה בסדר גמור, דינא דמלכותא דינא. אז הוא אמר לרבי, מה זה דינא דמלכותא דינא? אז הם יבטלו לנו את כל התורה. אז הרבי אמר לו דבר מעניין שהוא עוד נושא לחקירה ארוכה, אבל הוא אמר לו הגדרה. הם לא באו וטענו שילד מאומץ צריך לרשת במקום, הם אמרו משהו אחר. ילד מאומץ דינו ככל ילד. אחרי שהם אמרו את החוק הזה, מהחוק הזה יוצא בדרך ממילא, שהוא גם יורש, והוא גם, והוא גם, והוא גם.
אבל זה לא הדבר שהם שמו עליו את החותמת. והרבי טוען שבמקרה כזה, אנחנו אומרים דינא דמלכותא דינא. כשהם לא באו ודיברו ישירות על דין התורה, בצורה ברורה, בצורה ישירה, אז באמת אנחנו מקבלים את מה שהם אומרים. רק כאשר הם דיברו בניגוד לדין התורה ישירות, הם קונטרה. התורה אומרת צריך, הבת לא יורשת. אנחנו אומרים שהבת יורשת, זה קונטרה. ילד מאומץ הוא לא כזה. ילד מאומץ, קודם כל, באים ואומרים, הוא ילד ככל הילדים. ואז תהיה תוצאה שהוא גם יירש, אז הם לא דיברו בצורה ישירה על האיסור הזה של ירושה, ולכן במקרה הזה הוא טוען ככה, הוא מעריך, הוא מתווכח איתו, אבל הוא טוען שבמקרה כזה אנחנו כן מחויבים לדין למלכות, אבל לכן בסיפור הזה שאני אמרתי, אנחנו צריכים בהחלט לתת לו את החלק שלו בירושה. מה אני רוצה להוציא מכל זה? שתיקחו בחשבון שאנשים שואלים אתכם, זה לגמרי לא יהיה תקין לסמוך על צוואה כמו שהיא, הצוואה הפשוטה שהיא לא על פי ההלכה, ולהגיד שהאדם יורש על פיה, זה לא יהיה תקין. וזה גם לא יהיה תקין שאחרי הירושה, כשלא עשו צוואה, שגם הבת תירש, זה גם כן לא תקין. אם בת שומר התורה ומצוות, אז היא צריכה לוותר על פי ההלכה על החלק שלה בירושה, אלא שמקובל בבתי הדין שתמורת החתימה שלה, שתמורת חתימת הוויתור, אז היא מקבלת 10% מהירושה. זאת נותנים לה על תמורת החתימה שהיא חתמה כוויתור, אבל זה לא יהיה תקין שהיא תדרוש את החלק שלה כמו שהוא. אני יודע שישנם כמה וכמה דיינים שטוענים דינא דמלכותא וטוענים כל מיני דברים, אבל ככל שנכנסתי לנושא ראיתי שזה לא, זה בטח לא הדעה של הרבי, כי הרבי בעצמו אומר שאם זה היה בן ובת בצורה ישירה, אז בטח לא הייתי אומר דינא דמלכותא, ככה הוא אומר לרב קליין. אבל במקרה של בן מאומץ, שהם לא אומרים את זה בצורה ישירה, אז אני טוען שכן אומרים דינא דמלכותא. לכן, קחו בחשבון, כשאתם שומעים מישהו כזה, תדעו להגיד לו את ההלכה כמו רוב הפוסקים וכמו השיטה של הרבי, לכוון את הדברים. אז הרב פיינשטיין פסק כמו הרבי? לא, הוא פסק לא כמו הרבי. לגבי בת,